זה גם על השקל לעומת הדולר, דברים שקודם כל משפיעים עלינו בשוק הישראלי, ומן הסתם יש גם דברים שמשפיעים מחוץ לארץ, מה שקורה בארצות הברית, עם העניין של העלאת הריבית של יפן, ין יותר יקר, משפיע על כל אלה שהלוו כסף, ין, בזול, ועכשיו צריכים להחזיר את ההלוואה בגלל שרוצים להעלות את היין, וזה עוד כבר לא בטוח לאור המפולת שהתרחשה שם, הם רוצים לסגת מהרעיון הזה, אז גם על זה נדבר. וכל ההשפעות, התנודתיות בשוק, דיברו איתי מעל 170 אנשים בהודעות פרטיות על כך שהם הפסידו מעל 10,000 שקל, כל אחד מהם, בסכומים שונים, על התנודתיות בשוק, אך ורק בשבוע האחרון, שהיה שבוע משוגע. אז קודם כל צריך לדעת גם מי שלא משקיע, וזה פחות מעניין אותו, איך לגדר את עצמו, ומבחינת סוחרים, איך לסחור בצורה חכמה, ולא לסחור נטו על סתם לסחור, כי זאת הדרך הבטוחה להפסיד כסף, אז איך להימנע מזה, גם על זה אנחנו נדבר, ויופי, יש כמות ממש יפה של אנשים שממשיכים להתחבר, ערב טוב לכולם, יופי, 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 אני שמח לראות את העיינות הגדולה של האנשים, אז כפי שאמרתי, נדבר גם על שוק ההון האמריקאי, על האסטרטגיות שאני משתמש בהן בשוק, מי שנמצא כבר איתי, בקהילה הסגורה, התלמידים שלי הם רואים שאני בקושי סוחר, אבל כשאני סוחר אני נותן רווחים גדולים, כי המטרה שלי היא בסופו של דבר לא לסחור על כמות, כי מי שסוחר על כמות הוא נטו מהמר, ובסופו של דבר יפסיד כסף, זה לא רלוונטי, כל אחד יכול לסחור בכמות על כל מיני גרפטים, להמציא לעצמו מהלכים, בסופו של דבר אף אחד כמעט לא ממשיך, המטרה באמת זה להתמקד באיכות, בדברים הייחודיים, שלפעמים השוק נותן, ושם אפשר להרוויח, אם זה במניה, אז עשרות אחוזים, עד מאות אחוזים, אם זה באופציות זה עד עשרות אלפי אחוזים, אז גם על זה אני אדבר היום, ואיך בצורה הזאת יש אנשים שהפכו למיליונרים, ממש מיליונרים, שהעברתי איתם את התהליך הזה, זה לוקח זמן, מן הסתם, זה לא מיום, לא בשבוע, לא בשבועיים ולא בחצי שנה, כן? זה תהליך שלוקח זמן, מי שבאמת ייקח את עצמו בידיים ויתאפק מלא לסחור סתם כי משעמם לו יש לו עכשיו זמן, אז אני רוצה לסחור על משהו, אלא באמת יחכה להזדמנויות ייחודיות שקיימות בשוק, רק צריך לדעת לנצל אותם ולהבין אותם מראש, זה האנשים שיוצאים לחופש כלכלי, זה מה שאני עושה, זה מה שאני עושה, כי זאת הדרך היחידה, במקום לסחור כל יום ולהישחק מנטלית, אני יכול לסחור פעם בחודש, אבל בפעם בחודש אני אעשה את ה1,000% האלה על הפוזיציה שלי, אז באופציה, אז מה אכפת לי לא לסחור חודש שלם, זה דברים שאתם חייבים להבין. בואו נראה מה רושמים פה, כן, אבי רושם פה, 10,000 שקל זה טוב, זה באמת טוב, יש אנשים שהפסידו כמובן הרבה יותר, ראו את הנפילה הגדולה ביום שני האחרון, ולא ידעו מה לעשות, פשוט יצאו, הרבה קנו את NVIDIA בפיק, ועכשיו אחרי שהיא ירדה אז בסביבות 38% החליטו לצאת, ב-SNCI החליטו לצאת, אבל באמת הדוחות שלה מאכזבים, אז הרבה אנשים עם ההייפ, כמובן, כמו העדר, כולם נכנסים, קונים בפיק, אומרים, השוק רק יעלה, אבל השוק מראה לכם שהוא לא רק עולה, במיוחד בתקופות האלה, ויש לנו עוד הרבה תהליכים עם החשש ממיתון, בארצות הברית, מה הפד יעשה ביום רביעי, עם האינפלציה, דברים שמאוד משפיעים על שוק, מאוד גורמים לתנודתיות, וצריך גם לדעת עוד פעם, איך להתנהל, אם אתם משקיעים, איך לגדר את עצמכם, כי מן הסתם אתם לא תצאו מההשקעה שלכם, ואם אתם סוחרים, מה לעשות בתור סוחרים, דברים שנדבר על זה, חשוב מאוד לעבור על הדברים האלה. בואו נראה. הנה כן, האם המלחמה בארץ, ניר פרץ שלו, המלחמה בארץ תשפיע כמובן, אם תיפתח פה מלחמה מול חיזבאללה, מול איראן, אנחנו באמת נראה פגיעה, גם ככה אנחנו רואים פגיעה בשוק הישראלי, הבורסה יורדת, מנסה כמה ימים להתמתן קצת, אבל מלחמה ישירה כמובן תשפיע ישירות על הבורסה הישראלית, מי שמחזיק אך ורק כסף בבורסה הישראלית, שקודם כל לדעתי זה טעות, כי צריך לדעת לפזר השקעות, עוד פעם אני לא יועץ, אבל כל אחד צריך בעצמו להבין, אוקיי, אני נמצא במקום כל כך מסוכן עכשיו, גיאופוליטית, שצריך לחשוב גם כמישהו שהוא מחוץ לבורסה, מישהו שמחול, האם יש מישהו שמחול שירצה להשקיע בישראל, כשיש איום ממש קיומי עכשיו של מתקפה של איראן וחיזבאללה, האם מישהו ירצה להשקיע בישראל? אם אתם אומרים לא, אז למה אתם אך ורק סוחרים נגיד בישראל? חשוב לדעת לפזר פשוט את ההשקעות שלכם, אתם צריכים להחליט עם יועץ או לאחרי הכשרות, להבין קודם כל איפה להשקיע. מי שלא מפזר, שם את כל הביצים בסל אחד,
מספיק מכה אחת והלך כל הסל, אז זה משהו שאתם צריכים גם להבין, מאוד חשוב, מאוד חשוב תמיד לפזר את הסיכונים, לא רק בשוק ההון, כן, אם זה גם בדברים אחרים, אבל עוד פעם אתם צריכים להתייעץ עם האנשים הנכונים בשביל להבין קודם כל מה לעשות מהבחינה הזאת. הנה, יש פה, כן, מה שאבי אומר, כן, הבורסה בארץ אכן מאוד, מאוד ריכוזית, והנזילות פה היא לא גדולה. זה נכון. טוב, לפי השעה בואו נתחיל. אז כפי שרשמתי פה שוק ההון, לאן הולכים? אז באמת אנחנו בתקופה מאוד קריטית גם בבורסה הישראלית, גם בבורסה האמריקאית. בבורסה האמריקאית קודם כל יש לנו את הבחירות בנובמבר, ששם צופים שטראמפ ינצח, אבל עוד פעם זה לא בטוח, ואם ההריס תנצח זה מכה רצינית לשוק האמריקאי, עם הרפורמות של הדמוקרטים ומה שהם רוצים לעשות, זה ישפיע בצורה לא טובה על השוק האמריקאי, צריכים לקחת את זה בחשבון. לעומת זאת, טראמפ מאוד חיובי לשוק האמריקאי, ובגלל שיש לו עסקים והוא ביזנסמן, הוא מבין מה לעשות, ובתקופה שלו יש באמת ריצות, הייתה ריצה מדהימה בשוק, עוד פעם כי הוא פרו-שוק, הוא מבחינתו, כמו שיש לו את מניית DJT, שהוא ירצה כמובן שהיא תעלה כמה שיותר, ובתור נשיא מן הסתם זה יכול לגרום שם גם בדברים יפים, עוד פעם, אין לדעת, אי אפשר לדעת האם הוא יבחר או אם לא, אז טראמפ הוא יותר חיובי לשוק, האריס פחות חיובית לשוק, כמובן יש לנו את כל העניין של הריבית, ביום רביעי יש לנו את דוח האינפלציה בארצות הברית, ולפי הדוח הזה שצופים עכשיו, האינפלציה שתישאר בדיוק באותו מקום, 3%, מה הפד הולך לעשות עם הריבית? בטוח הוא הולך להוריד את הריבית בספטמבר, הם כבר מודים בזה, השאלה בכמה, האם זה יהיה 0.25, 0.50 או משהו חסר תקדים של 0.75, ביום שני לאור הפאניקה שהייתה, רצו כבר להגיד, בוא לפד, לג'רום פאוול, בוא תעשה עכשיו הורדת ריבית רצינית של 0.75 מיידית, לא לחכות לספטמבר, בסוף הרוחות נרגעו, הבינו שהמצב לא כזה נורא, אבל עוד פעם, אם הפד, גם אם הוא יוריד 0.25 ופתאום יבינו ש-0.25 זה לא היה מספיק, ארצות הברית יכולה להידרדר למיתון. קרו כאלה מקרים בעבר, גם בשנות ה-70, היה לנו את הפלאש קראש בשנת 87, אירועים, 2008 כמובן, אירועים שברגע שלא יודעים, וקשה מאוד לדעת דרך אגב, מתי בדיוק לבצע את הורדת הריבית, היסטורית, אף פעם לא ידעו מתי לבצע בדיוק את הורדת הריבית, ובגלל זה היסטורית, כל פעם אחרי העלאות ריבית כאלה, כמו שאנחנו רואים עכשיו, ארצות הברית נכנסה למיתון, אז השאלה הגדולה אם הפעם, לראשונה בהיסטוריה זה לא יקרה, אבל אם זה כן יקרה, מן הסתם זה ישפיע על השוק האמריקאי, והוא יכול ליפול. השאלה לכן, מה הפד הולך לעשות בספטמבר, הוא יוריד, השאלה בכמה הוא יוריד, זה מהבחינה הזאת. עכשיו יש לנו גם את היין היפני, מה שבדרך כלל היו עושים הסוחרים בארצות הברית במיוחד, לוקחים הלוואה זולה בגלל האפס ריבית ביפן, ולאחר מכן קונים מניות בשוק האמריקאי, אבל בגלל שרוצים להעלות את הריבית ביפן, עכשיו ההלוואה הזאת מתייקרת, אז מה עשו בארצות הברית? כל מי שלקח את ההלוואות האלה ישר משך את זה מהפוזיציות שהוא נמצא בהן בארצות הברית, מה שגרם לנפילה, לסגור את ההלוואה בגלל החשש שעכשיו עוד פעם יתחיל להעלות את הריבית בקצב מטורף ביפן, נטו בגלל שהאינפלציה שם משתוללת, והם עדיין הלכו על העניין של אפס ריבית, ועכשיו כשהם ניסו לעלות, אז ראיתם את המפולת בניקי, שעכשיו תקנה חזרה הכל, בגלל שהם אמרו שיכול להיות שאנחנו לא נבצע את העלאת הריבית, כי אנחנו רואים איך השוק מגיב לזה, אז יש פה גם מלחמה ביפן, מה לעשות עם הריבית, כל זה כמובן משפיע על השוק האמריקאי, ולכן גם מי שנמצא בשוק האמריקאי צריך להיות מאוד זהיר וצריך להבין מה לעשות. אחת הדרכים, מן הסתם, שאתם יכולים להגן על עצמכם אם אתם משקיעים בשוק ההון האמריקאי, שאתם לא סוחרים, ממש משקיעים, זה לגדר את עצמכם. לא לבצע שורט, כי אתם כבר נמצאים בפוזיציית לונג, אתם לא יכולים, אבל אתם כן יכולים לקחת למשל אופציות פוט, לליפ לשנה קדימה, על ירידה. וזאת אומרת, אם תהיה תקופה של ירידה, אז במניה עצמה אתם אכן הולכים להפסיד כסף במהלך הדרך, אבל זה הולך באופציה, אתם הולכים להרוויח את הכסף שאתם מפסידים במניה, כלומר זה מגדר אתכם, הקיזוז הזה עובד לטובתכם, וכשהשוק שוב פעם יעלה למעלה, והיסטורית הוא תמיד עולה למעלה, אז אתם יוצאים כבר מפוזיציית הפוט שהרווחתם יופי של כסף, ואתם חוזרים להרוויח במניה, זה אחת הדרכים למשקיעים בלבד כמובן, לא לסוחרים, דרך לגדר את הכסף בתקופות של אי ודאות, שנראה שאנחנו בדיוק הולכים לכיוון של אי ודאות.
עכשיו מבחינת השאלות שאתם שואלים כאן, אתם יכולים לרשום בסוף השידור החי, אני הולך לענות על שאלות של אנשים, אז ככה שאתם יכולים לשמור לעצמכם שאלה שאתם רוצים לשאול, בסוף השידור אני הולך לענות על השאלות שלכם, דברים שאתם חשובים לכם. בנוסף, מי שנמצא בשידור, אחד מכם הולך לקבל קורס הבסיס שלי בחינם, פלוס חודש בלייב שתבינו איך זה עובד, וכמובן אני הולך להסביר על זה במהלך השידור. אז בואו נמשיך, אחרי שדיברנו על כל המצב, כל הסיטואציה בשוק ואיך זה משפיע. אז עוד פעם, כפי שאמרנו, שוק ישראלי, שוק אמריקאי, שוק יפני, וכל זה בסופו של דבר מושפע אחד בשני. לנו זה מושפע כישראלים, המלחמה עם חיזבאללה ואיראן, שכל יום אומרים הנה זה יתחיל, הנה זה יתחיל. אז אם זה מתחיל זה יפגע כמובן בשוק הישראלי, כמובן זה יפגע בשקל לעומת הדולר, אנחנו יכולים לראות את השקל להיסחר בסביבות 4 פלוס, במידה ותהיה באמת מלחמה והמשק ישותק, מקווה שלא נגיע לזה, אבל אין לדעת. והשוק האמריקאי, בדיוק מה שדיברתי עד עכשיו, אלה הדברים המרכזיים שהולכים עכשיו הלאה איתנו בשביל שנבין מה הולך להיות בשוק. אז זה מהבחינה הזאת. אז מה אנחנו צריכים לעשות? קודם כל ידע, כי עם ידע מגיע הכוח ועם כוח בא הכסף. מה הרוב עושים? גם הרוב החבר'ה שמדברים איתי, איך הם סוחרים? על פי תחושות והרגשות. למדו על כל מיני גרפים, כל מיני אינדיקטורים ודברים כאלה, וממציאים לעצמם אחרי זה מהלכים. כאילו אתם יכולים לקחת את אותו גרף, להביא אותו ל100 אנשים שונים, 100 אנשים שונים יגידו לכם דברים שונים לחלוטין, על פי מה שהם רואים בדיוק באותו גרף, נטו על פי הרגשה שלהם, אולי סנטימנט מסוים שיש להם למניה מסוימת, או לתקופה בשוק, ואז הם אומרים, לא, לפי דעתי המניה פה תעלה. מישהו אחר יגיד, לפי דעתי המניה כאן תרד. אלה דברים שבגללם רוב הסוחרים, לא משנה באיפה, ביקום, מפסידים כסף, כי הם נטו סוחרים על רגשות, על פי ניתוח טכני כלשהו, בלי שום רקע מאחורי הניתוח הזה. אז למשל יש לנו את החדשות בזמן אמת, שהרוב מקבלים את החדשות בכלכליסט, בדה מרקר, אפילו בפוקס וכל מיני כאלה, זה תמיד בדיליי. אז מי שמקבל את ההודעות בדיליי, הוא נכנס גם לפוזיציות אחרי התמחור. למשל בשנת 2022 של ChatGPT, אני בלייב בטיקטוק אמרתי שאנווידיה לדעתי הולכת להיות המניה הכי חזקה בגלל ה-AI. מתי אנשים התחילו להבין שאנווידיה חזקה? באמצע 2023 כשהיא כבר עלתה בצורה מטורפת. אז אני דיברתי עליה ב$117, ואז היא הגיעה כבר לאזור ה-200 ומשהו דולר, 300 ומשהו דולר, אז פתאום אנשים רק התחילו ללחשש ולהבין אולי יש משהו באנווידיה, כמובן המשיכה לעלות וצפוי, אבל הרבה אנשים גם נכנסו ב-1000 פלוס, כי הם אמרו, הנה, אנווידיה לא יכול לרדת, רק לעלות, ובבקשה חטפו הפסדים גדולים. אז חשוב מאוד לקבל חדשות ראשונים, לפני כל השוק. לי יש למשל כלי שאני מקבל חדשות, לפני כל השוק, אני משלם על זה המון כסף, אני משלם על זה $2,000 בחודש, אבל אני מקבל את החדשות לפני 99.9% מכלל האוכלוסייה בעולם, שזה יתרון ענק. יש לי את ה-15 דקות לפני שהסוחרים המתקדמים מקבלים את החדשות האלה, שנמצאים בטוויטר ובאזורים האלה, וכמובן יש לי ימים או שבועות לפני שאנשים קוראים את זה בכל מיני אתרי כלכליסט וזה, עד שזה מגיע אליהם, כבר לא רלוונטי, כבר מתומחר, כבר אני עשיתי את הרווח על גבם של אותם אנשים, העדר, שהחליטו להיכנס רק עכשיו. אז קודם כל, חדשות בזמן אמת, קריטי, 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 אתם חייבים את זה למסחר שלכם, להיות תמיד ראשונים. אם אתם כבר עם העדר, אתם כבר בתוך האייפ, זה משחק כיסאות, זה משחק כיסאות, מישהו ירוויח, מישהו לא. אם אתם לפני כולם, אתם בוודאות תרוויחו. אולי תרוויחו, אחד ירוויח יותר, אחד ירוויח פחות, אבל בוודאות תרוויחו. זה דבר ראשון. לזהות אנומליות בשוק. יש כוחות גדולים בשוק שלהם תמיד יש את המידע לפני כולם, מנצלים את זה. יש מערכת כמו מערכת unusual, זה מערכת החריגות, ששם אנחנו רואים כספים, לא רק מוסדיים, כמובן מוסדיים, אבל גם של אנשים שקיבלו, יכול להיות, מידע פנים, אנחנו לא יודעים אם זה מידע פנים, אבל הם קיבלו את המידע הזה, והם נכנסים לאופציות שבחיים לא שמעתם עליהם, ופתאום, מניות שלא שמעתם עליהם, ופתאום נכנס שם כסף חריג, ואחרי שבוע אתם רואים שמישהו באופציה עשה שם 2,000%. למה הוא עשה 2,000%? איך הוא ידע? בוודאות הוא ידע, הוא קיבל מידע. אז יש מערכת שממש מזהה, אתם רואים מול העיניים שלכם, את הכספים האלה נכנסים, אתם רק צריכים לדעת איך לעשות את זה מבחינת פילטר. מי שאצלי בהכשרה יש את הפילטרים הייחודיים שלי, יש את חדר החריגות, שאני מעלה חריגות עם הפילטרים הייחודיים האלה, ומצמיד את זה למסך, אנשים יכולים לראות את זה, ולפעול על פי דעתם מה שהם רוצים לעשות. עוד פעם, כל אחד יכול לרכוש גם את המערכת unusual, זה בסביבות $43-44 בחודש,
אבל חשוב מאוד איך להשתמש בה, כי זה מראה לכם אלפי תוצאות, אבל לי יש את הפילטרים שאני יודע שהם ממקדים כמה שיותר לתוצאות הבאמת חריגות, ומשם כבר צריך גם לדעת לבחור עוד פעם את התוצאות הכי טובות, אנומליות למשל שלא מניות כמו NVIDIA או טסלה, דברים שהם לא באמת מעניינים, אלא מניות שאתם בחיים לא שמעתם את השם שלהם, שכמעט אף פעם אין שם פעילות של אופציות במניה הזאת, ופתאום יש שם פעילות. זאת אומרת שמישהו סביר להניח, קיבל מידע ממישהו, או שהוא עובד בחברה, שהחליט להיכנס לפוזיציות האלה, ויש כל כך הרבה מקרים כל חודש, של מהלכים של מאות ואלפי אחוזים, נטו על אירועים כאלה ספציפי על זה, של מישהו שידע מראש. אנחנו עוד פעם לא יכולים לדעת האם זה מידע פנים, אבל אנחנו יכולים להבין שזה כסף חריג מאוד, ואם כסף חריג מאוד נכנס, אנחנו צריכים לקחת ולהבין האם אנחנו לוקחים את הסיכון הזה ונכנסים עם אותו אחד שנכנס, בשביל פוטנציאל הרווח הגדול. היה לנו מהלך שאני אציג ממש לפני מספר ימים, איובה, חברת ביוטק, נכנסו חריגות ליום למחרת סך הכל ב$2 מיליון. יום לאחר מכן החברה יצאה עם דוח, דיווח מדהים, המניה עולה 20 ומשהו אחוזים, באופציות $2 מיליון האלה הפכו ל$6 מיליון. עוד פעם, זה מישהו שידע, זה לא יכול להיות שהוא שם סכום כזה מטורף ליום אחד קדימה, על חברת ביוטק כמו איובה, מי שמע עליה ומי חשב עליה בכלל. עוד פעם, זה מישהו עם מידע שידע שהולכים לדבר שם דברים מאוד חיוביים לגבי החברה ולגבי ההתקדמות שלה, ולכן הוא הרוויח כזה סכום של כסף, מבחינתו זה כסף קל כי הוא עם מידע פנים. אנחנו מבחינתנו זה כסף קל כי אנחנו רואים את הכסף החריג הזה נכנס, ואנחנו יודעים מראש שזאת מניה שאף אחד לא סוחר עליה ביום יום, ופתאום כזה סכום נכנס, משהו חריג מתרחש. אז זה חשוב להבין. לאחר מכן, עוד משהו שהוא חשוב שאני עושה, לתלמידים שלי מימי שני עד שישי, סוג של פודקאסט. אני מדבר, אני היחיד שמדבר שם, ויש את הטרמינל של בלומברג, בעצם מה שיש לי עוד פעם, הכלי שדיברתי עליו, שעולה $2,000 בחודש, 7,500 שקל, שהוא מדבר באנגלית על אותם אירועי חדשות שיוצאים לפני שזה מגיע לשאר העולם. אני מקשיב לזה, אני מתרגם את זה, ואני באופן כללי מדבר על הסיטואציה, לאור החדשות, מה זה גורם, ממש סוג של פודקאסט, שתחשבו שיש לכם כל יום, מ-4:30 עד 11, אתם יכולים לשים אוזנייה, אתם יכולים לשים את הטלפון בצד, ופשוט להאזין לי ולטרמינל, הטרמינל מן הסתם מדבר באנגלית, אני מתרגם את זה לעברית ונותן את המחשבות שלי, עוד פעם, הכל בגבול החוקיות, ומשם אתם תמיד בעניינים, בכל מה שקורה בשוק, במקום אחרי זה לראות איזה סרטון טיק טוק ולהבין, זה מה שקרה, בגלל זה קרה מה שקרה, או לראות איזה כתבה, לא, אתם רואים בלייב, לפני שבכלל אתם רואים תנועה במניה עצמה, אתם מקבלים כבר את המידע הזה, אתם מקבלים את המידע הזה, ומשם אתם כבר מחליטים מה לעשות. שלושת הכלים האלה, זה מה שגורם לי להיות יותר טוב מרוב האוכלוסייה ולהישאר רווחי. לא המסחר, כן, לא סוחר קבוע, אני בקושי סוחר, אבל כשאני סוחר, אני סוחר על משהו מאוד ממוקד, מאוד ספציפי, עם פוטנציאל רווח מאוד מאוד גבוה. ולכן גם הרווחים שלי הם מאוד מאוד גדולים, ואני לא צריך להישחק מנטו מסחר על פיפס קטן למעלה, פיפס קטן למטה, הנה, אוי ואוי, כולי להיות בלחץ על איזה מהלך שעל פי ההרגשה שלי או המחשבה שלי, לא, יש לי פה מידע מוכן, מראש, שאני יודע שזה לא סתם דעה, זה מידע, יש לי מידע עכשיו, באופן ברור, שאני יודע שלאור המידע הזה יהיה תמחור מחדש במניה. והתמחור מחדש במניה אומר שאני הולך להרוויח כסף, כשהאחרים רק ישמעו על זה בעתיד. אז אני עוד פעם לפני כולם, זה מה שנותן לי את הכוח, זה משהו שהוא מאוד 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 קריטי. אז הכלים באמת שישנו לכם את המסחר, עוד פעם, הטרמינל של בלומברג, $2,000 בחודש, הוא נמסר אך ורק, שימו לב, לבתי השקעות, או לחברות שעברו רעיון עבודה בבלומברג. בגלל שיש לי חברה, אני יכול להגיש מועמדות לרעיון, מעלים אותי לזום, שואלים אותי שאלות, מה אני עושה בעסק שלי, למה אני צריך את הכלי הזה, במה זה יעזור לי. לאחר שאני עובר את הרעיון הזה, אני צריך לשלם $2,000 כל חודש, בשביל שיהיה לי את זה. ויש לי את הרישיון לכלי הזה, עוד פעם. ומי שנמצא איתי בהכשרה, התלמידים, הם לא משלמים הרי את $2,000, 7,500 שקל, אני משלם את זה, אבל הם מקבלים את זה כחלק מההטבה שלהם בקהילה, והם שומעים את הטרמינל, והם שומעים אותי מתרגם את הטרמינל, כי לא כל אחד יודע עכשיו אנגלית בשפת אם, או מבין את כל מה שהם אומרים, אז אני גם אומר את זה בלייב, וגם אני נותן עדכונים בבורסה, יש קבוצה, אני אראה לכם את זה, ושם אני כותב עדכונים שמתרחשים. מערכת unusual שאמרתי לכם, מערכת החריגות, הכלי הייחודי שמזהה לכם אנומליות של כסף,
שנכנס למניות מסוימות בשוק, יכול הנראה לאור מידע שיש לו אותו כוח, ובעזרת הפילטרים שלי אנחנו מצמצמים כמה שיותר את הכמות, בשביל שלא תהיה בכמות מטורפת של אופציות שקופצות לכם על המסך, אלא ממש דברים נקודתיים, ששם יש פוטנציאל יותר טוב, עדיין צריך כמובן שיקול דעת להבין האם אני מוכן לקחת את הסיכון ולהיכנס לפוזיציה הזאת, זה משהו שכמובן אני גם מלמד בהכשרות שלי מבחינת שיקול דעת, מה לעשות. כמובן מי שנמצא בלייב יכול לשאול אותי שאלה בזמן הלייב, כמובן בגדר החוק, לא מה אתה אומר להיכנס למניה הזאת, דברים כאלה אסור לי להגיד, אבל כן בגדר החוק אם יש לכם שאלה, משהו שאתם רוצים לשאול בזמן הלייב, אתם כמובן מוזמנים לשאול אותי ואני עונה לכם באותו זמן, שזה מאוד חשוב להרבה אנשים שרוצים פשוט חוות דעת מסוימת בגדר החוק שאפשר לתת, והשידור אצלי הוא מימי שני עד ימי שישי, מ-4:30 עד 11, אני בלייב, פודקאסט, ממש פודקאסט שאתם שומעים אותי, מאזינים, מנתחתי סיטואציות בשוק, וכל פעם יש אירועים שמתרחשים בכל רגע נתון, למשל ביום שישי, BYND מזנקת ב-30%, בכלום זמן, ב-20 דקות, עוד פעם, אני ראיתי את זה, ממש בדיוק הגעתי הביתה, יום שישי לא הייתי במסחר, בדיוק הגעתי לאירוע הזה, יש מערכת שנקראת מומטיק שאני אראה לכם גם, שהיא מזהה עוד פעם, זיהוי חריג של ווליום פר דקה אפילו, והאופציות שהם עשו 4,000% באותו יום ב-BYND, מי שכמובן מחובר ובעניינים ונמצא ומכיר את כל הכלים שלי, היה יכול להרוויח חלק מהמהלך הזה, באופציות של 4,000%, אולי 50%, 20%, 100%, זה לא משנה, אף אחד לא נשאר את כל 4,000% באופציה, זה לא סביר, אף אחד לא יישאר את זה, אבל מספר אחוזים גבוהים אפשר היה לתפוס במהלך הזה, ותמיד יש מהלך כזה, קודם כל אתם צריכים לתת לעצמכם את ההזדמנות בכלל להיות במהלכים האלה. אם אתם לא מקדישים זמן להיות כמו צלח ולשבת ולחכות להזדמנויות, אתם גם לא תשיגו את ההזדמנויות האלה שישנו לכם את החיים. אבל אם אתם באמת תקדישו את הזמן ולפחות תאזינו, אם תהיו בחלק מהשידורים ותאזינו ללייבים האלה, אתם תהיו מעבר לכל השאר, כי יש לכם את הטרמינל, יש לכם אותי, יש לכם את מערכת החריגות, אתם כבר מובילים על כל השוק, ב-99% מהשוק, וכבר יש לכם יתרון, על פניו. אז זה דברים שחשוב לדעת. אז איך ההכשרות שלי ובאופן כללי הכלים שלי עובדים? אז יש לי עוד פעם הכשרות ממש מקיף מהרמה הכי בסיסית עד הרמה הכי מקצועית, ששם אני מלמד גם אופציות על ה-unusual ways, על מערכת option strat, מערכת מומטיק, ואני רוצה להראות לכם אותם. אז למשל מערכת מומטיק, אני אשים לכם אותה פה, כרגע אנחנו לא רואים אותה כאן בגלל שאין לנו מסחר היום, אז כשזה ייפתח, מרקט אופן, אתם תוכלו לראות פה סטרימים, כלומר את כל המניות שמגיעות לשיא יומי חדש, או לשפל יומי חדש, אתם תראו את זה כאן, יש חדשות שיוצאות באותו רגע, ואז יש לכם גם מערכת שנקראת דיסקאברי, שהיא מראה לכם באותו רגע מניות, עם ווליום חריג אפשר לשים דקה, אפשר לשים 5 דקות, ווליום חריג במניות האלה, כמו שהיה ביום שישי על BYND, אז אתם יכולים ממש פר דקה לשים, כלומר תנועה חריגה במניה כלשהי בעולם, שרק התחילה, מומטיק מזהה אותה, רוב הסורקים המוכרים בעולם, לוקח להם 5 דקות, 10 דקות, עד שזה מגיע לטופ גיינרס או unusual volume, פה במומטיק, זאת המערכת שמביאה לכם ראשונה בעולם, לפני שפתאום יש תנועה של 5 דקות, על הדקה הראשונה, על השנייה הראשונה, שפתאום יש ווליום חריג, פתאום תקפוץ לכם מניה כאן, תקפוץ המניה ואתם יכולים להיכנס מהר לטריידינג ויו, או במערכת המסחר עצמה, ולראות מה קורה שם. כמו שהיה ב-BYND ביום שישי, אז יש לנו גם לירידות, מניות שיורדות באופן חריג, וגם לעליות, מניות שעולות באופן חריג. אז זה למשל כלי מאוד משמעותי למישהו שהוא רוצה להיות גם בעניינים מבחינת לא חדשות פונדמנטליות, אלא ווליומים חריגים שנכנסים למניות, גם לעליות, גם לירידות, באותו רגע. כלומר, עוד פעם, יש לכם יתרון פה, כי אתם רואים את זה ממש בפר דקה, על הנר הדקה הראשוני של ווליום חריג, אתם כבר בעניינים, אתם כבר מתחילים לחפש בטוויטר, אולי הטרמינל פתאום יודיע על החדשות, לפני כולם, זה כבר נותן לכם יתרון משמעותי. אז זה אחד הכלים שאני מלמד, כמובן, כלי החריגות שיש לנו פה, ה-unusual ways, שהיה לנו את איובה למשל, בואו נשים את איובה, אז אנחנו נשים את איובה, לא trades today only, אז אתם יכולים לראות פה באיובה שהתחילו להיכנס סכומי כסף, כבר לפני, ב8 לאוגוסט גם, 17,000, 17,000, 6,000, 52, 23, 16, 10, 18, 17, כולם היו נטו לאותו יום
שזה היה לנו פה לפני 3 ימים, פה שימו לב את הווליום החריג, שימו לב איפה המניה הייתה, האופציה הייתה שווה פה דולר, פחות מדולר אפילו כשהם התחילו להיכנס, בסוף מכרו אותה באזור $2. אז כל זה, כמו היובה, יש כל פעם אירועים כאלה, כל פעם יש מניות חריגות שאנחנו יכולים לראות בפלואו פיד, שזה עם הפילטרים שלי, שאתם יכולים לראות פה בהגדרות מלא מניות, כמובן מכל המניות האלה צריך לדעת לבחור את המניה הנכונה, שזה כמובן אני מלמד בהכשרה עצמה, וככה אתם עוד פעם מקבלים שוב פעם מניות שבדרך כלל אנשים לא שומעים עליהם, לא יודעים עליהם, ואתם אלה שנמצאים שם ביחד איתו, שיכול להיות שיש לאותו בן אדם מידע פנים, ואתם ממש גולשים ביחד איתו על הפוזיציה הזאת באופציה, והפוטנציאל רווח הוא באמת מהמטורפים, אם אתם נמצאים בדיסקורד, הרבה פעמים חבר'ה מפרסמים חריגות עם רווחים מטורפים שם, שלפעמים זה מגיע לאלפי אחוזים, מאות אחוזים, נטו בגלל שיש להם את מערכת החריגות, הם למדו בהכשרה איך להשתמש במערכת החריגות הזאת בצורה טובה, וזה עוד פעם אחד מהאסטרטגיות שאני משתמש בהן, מערכת החריגות גם, מקשיב לחדשות בטרמינל שזה קריטי, נעזר במערכת החריגות הזאת, שמערכת החריגות הזאת עוד פעם נותנת לי את האופציות, המניות הייחודיות האלה, ששם יש פוטנציאל רווח גדול, וכרגיל, כל המטרה שלי זה לנצח את השוק. המטרה שלי היא לא לסחור ביחד עם השוק, כי אני לא יותר טוב מהאלגו, אני לא יותר טוב מבית השקעות שסוחר טכני, שיש לו כלים מיוחדים, לא, אני לא יותר טוב מזה. אני טוב במשהו ספציפי, שזה לאתר מידע לפני כולם, להיכנס למניות האלה לפני כולם, ולכן אני מרוויח הרבה יותר מכולם. נטו זה כל מה שאני עושה. לא משהו יותר מדי מסובך, לא יותר מדי מסחר אקטיבי, מסחר אקטיבי ישחק אתכם, בסופו של דבר לאורך זמן, אתם במקרה הטוב, תהיו במצב של המדד, ברוב המקרים שאני מכיר סוחרים, הם שורפים כסף על ימין ועל שמאל, על סתם שטויות, במקום לחכות באמת להזדמנות אחת, אפילו אחת בחודש, אבל ההזדמנות הזאת תביא להם כל כך הרבה כסף שהם לא ירוויחו שנים בעבודה בתור שכירים. כדוגמה. אז זה מה שאני עושה. לפעמים אני באמת, יש לי החבר'ה, מי שאיתי כבר בלייב, יודע שיש שבועות שלמים שאני לא סוחר, לא עושה כלום, ממש כלום ושום דבר, יושב כל היום, מחכה להזדמנות, וכשההזדמנות מגיעה, אני אהיה שם. זה שווה לי את ההמתנה, שווה לי את הזמן הזה. אז עוד פעם, זה כלים של-99% מאוכלוסייה, אין הטרמינל של בלומברג שוב פעם. צריך לעבור רעיון, מי שעובר רעיון, יש לו חברה עובר רעיון, מקבל את הכלי הזה, $2,000 בחודש. רוב האנשים לא יכולים להרשות לעצמם $2,000 בחודש, 7,500 שקל בחודש רק על הכלי הזה. וגם מי שיכול להרשות עצמו לא יכול לקבל אותו, כי עוד פעם, הוא צריך להיות חברה ולעבור רעיון בבלומברג, באנגלית. זה דברים קריטיים שבשביל לקבל את הכלי הזה. אז ל-99% באוכלוסייה אין, לדעתי אני היחיד בארץ עם הכלי הזה, אז עוד פעם זה יתרון משמעותי, ולכל מי שנמצא איתי בלייבים זה יתרון משמעותי בשבילם, הם לא צריכים לשלם 7,500 שקל, הם שילמו את סכום כניסה להכשרה, והם מקבלים את הלייבים האלה, כחלק מהמנוי שיש להם בלייב, וזה כבר יתרון מטורף, ובאמת מרגישים את ההבדל. אני יכול להראות לכם פה למשל את הדיסקורד, את החבר'ה בדיסקורד, שאתם יכולים לראות פה, עם החבר'ה שמעלים את הרווחים, יש לנו למשל את אלכס, שמסביר גם על הרווחים שלו, אושרי, עקב חריגה, לוקח רווח, הייתה חריגה על צ'וי, אושרי ראה את החריגה על צ'וי, עוד פעם הייתה באמת חריגה מוזרה של $200 ומשהו $1,000 שנכנסו לצ'וי, כשיודעים שלאורן קיטי שם, החריגה נכנסה, אושרי נכנס, המניה התחיל לעלות למעלה, אושרי יצא ברווח. מאוד פשוט, נטו לאור הכלים שהוא למד בהכשרה, אושרי ביצע את המהלך הזה על צ'וי, ואנחנו יכולים לראות פה למשל את אנדרי, על S&P, רווחים של 100%, קנה ב3, מחר ב10, יש לו 300% רווח, יש לנו את אלים, 81% על מייקרוסופט, 83% על אנווידיה, 9% על אפל, עוד פעם, זה אופציות. במניה באנווידיה אתם לא יכולים לעשות 83% ביום, אבל באופציות יש לכם את האפשרות לעשות את זה, אם אתם יודעים מה אתם עושים. אם אתם לא יודעים מה אתם עושים, אתם רוב הסיכויים תחטפו בו בראש חזק באופציות, חשוב מאוד ללמוד את התחום הזה קודם כל, כי קל מאוד להשיג שם כסף, למי שלא יודע איך לתפקד באופציות, מצד שני זאת הדרך הגדולה ביותר והמהירה ביותר מתיק קטן, לגדול לתיק גדול. יש את רוי גוטבול, אני לא יודע אם הוא פה בהכשרה, שהוא התחיל עם $5,000, הגיע לכמה מיליוני דולרים, נטו על האופציות, ויש לנו פה את אלי, יש פה את הרווח שלי על נקסט, שהעליתי, שימו לב, רווח על נקסט כמעט $7,000 שעשיתי, ואני יצאתי מוקדם עוד פעם, במערכת מומטיק, זיהיתי את המהלך על נקסט, שהיה שם ווליום חריג לירידה, מעבר לרגיל בניה שבדרך כלל גם לא שומעים עליה, נכנסתי בטוויטר
כאחד מהכלים שאני מלמד לבדוק מה יש, משפטית הם הפסידו חוזה מאוד משמעותי של צינור גז, שהולך לחתוך להם את אפיק ההכנסה בצורה מטורפת. היא הייתה ב-6.74 כשיצאתי, שימו לב, והרווחתי $7,000. אם אני לא טועה, היא כבר היום המשיכה לרדת, נסחרת בסביבות, עכשיו בואו נראה, לדעתי נסחרת בסביבות $5, כלומר הייתי יכול לעשות במקום $7,000, 120, בין 120 ל-200,000 דולר, תלוי כמה מחיר האופציה. כן, שימו לב, אנחנו רואים את נקסט, אז זה היה במחיר של 6.74, נקסט עכשיו נסחרת ב-4.81. עוד פעם, המומטיק נתן לי את היתרון הזה על פני השאר, בעזרת שאר הכלים שאני מלמד בהכשרה. אנשים, ואני הבנתי כאילו איך מה לעשות, מי שבהכשרה גם יכל להבין מה לעשות, היציאה שלי הייתה מאוד מוקדמת, שוב פעם, במקום $7,000 שכמעט עשיתי, הייתי עושה בין 120 ל-200,000 דולר, צריך לבדוק את המחיר אופציה המדויק, אבל הירידה פשוט במניה הייתה קיצונית, כי שוב פעם, אירוע פונדמנטלי, חברה מאבדת את החוזה הכי יוקרתי שלה, של צנרת גז שהיא איבדה אותו, כלומר, הרווח הולך להיחתך ביותר מחצי לחברה הזאת, לכן המניה ירדה ביותר מחצי מהפיק שלה. כשאני נכנסתי הייתה באזור כמעט $8, יצאתי 6.74, הגיע ל-4.81. שימו לב, אירוע פונדמנטלי משמעותי, איך משפיע על מניה, מאשר סתם לראות גרף ולהגיד, הנה, אני חושב שזה יעלה, הנה, עכשיו זה ירד. לא, זה הדברים שלא עוזרים לכם בחיים. זה לא מה שיהפוך אתכם עכשיו עם הון נוסף, הכנסה נוספת או הכנסה עיקרית. אבל אירועים כמו נקסט, זה אירועים שאתם יכולים פעם אחת בחודש להיכנס, ללכת עם המהלך הזה, ללכת על כל התמחור מחדש במניה, ולהרוויח סכומים גדולים של כסף. באותו יום שאני יצאתי, שימו לב, האופציה עשתה 1,200%. 1,200% האופציה עשתה רק באותו יום. לאחר מכן היא עשתה עוד אלפי ואלפי ואלפי אחוזים מעל, אך ורק על נקסט, נטו על האירוע הזה. אז זה דברים משמעותיים שאם אתם רוצים באמת להצליח במסחר, אתם חייבים לדעת לעשות את זה. שום דבר אחר לא יעזור לכם, נטו טכני ודברים כאלה, לא, זה לא דברים שעוזרים. מניסיון שלי, אני מ-2011 בשוק. אני יודע איך זה עובד, צריך הרבה מעבר לסתם טכני, ואני ממשיך לעבור, אחד מהמערכות שאנחנו, אסטרטגיות שאנחנו לומדים, זה IV Flash, שאני אסביר עליה, מערכת, מה זה בעצם אומר IV Flash, אתם רואים פה את אלכס עושה $1,144 על IV Flash, IV Flash זה אומר לפני דוח, מבצעים תמחור למניה, כלומר, הולך להיות דוח למניה, וצופים שיהיה מהלך של 8% למעלה, עלייה או 8% של ירידה. ה-IV Flash בעצם זה אומר תמחור פרמיות של האופציות מבעוד מועד, על כך שבעצם המניה זינקה 8% או ירדה 8%. אבל אם אחרי הדוח המניה נגיד זינקה באחוז או ירדה באחוז, כל הפרמיות האלה שציפו למהלך של 8% פשוט מתרסקות, נגיד פרמיה עלתה $3 לאופציה, פתאום היא מתרסקת לדולר. אבל אם במהלך אותו יום, מאז ההתרסקות, המניה כן מתחילה לעשות את המהלך לכיוון ה-8% למעלה או 8% למטה, הפרמיות במהירות חוזרות. כלומר, יש פוטנציאל להרוויח מאות אחוזים בעניין של 20 דקות, 30 דקות, 40 דקות במהלך היום. נטו, למשל, יש דוח טוב מאוד של החברה, אבל היא לא זינקה, היא נשארה אחוז למעלה. אבל אתם אומרים, היום אנחנו רואים את השוק ירוק, הדוח מצוין, וציפו למהלך של 8% והיא עשתה רק 1%, יש לו עוד 7% לעלות בתכלס. אני רואה את הפרמיות המרוסקות האלה, אני נכנס עכשיו לפוזיציה, ואתם רואים את העלייה במניה ביחד עם השוק גם, וגם המניה מתחילה לתמחר את הדוח הטוב שלה, ואתם מרוויחים במהירות את הפרמיות. אז המניה עשתה אולי 8% בסופו של דבר, אבל על האופציות אתם יכולים לעשות 200, 300, 400%. זה חתיכת הבדל, ולכן אני תמיד מתמקד באופציות. לי חשוב להתמקד באופציות, כי זה באמת כלי שנותן לי את היכולת להרוויח סכומים מאוד גדולים של כסף בטווח זמן קצר. כל מה שאני צריך לעשות כמובן, זה אירוע מסוים שבעזרתו אני בעצם עולה עם המניה או יורד עם המניה ומרוויח את המהלך. דברים מאוד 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 קריטיים. ומי שעוד פעם סוחר איתי, נמצא איתי בהכשרה, נמצא איתי בלייבים, הוא מרגיש את ההבדל, כי הוא מפסיק לסחור סתם, כי משעמם לו, והנה אני רוצה להיכנס עכשיו למרה, כי הקריפטו עלה, מרה עלתה קצת, אני מרגיש שהיא תמשיך לעלות, כי לפי הגרף ראיתי שהיא פרצה פה איזה נקודה, ואז הוא נכנס, אבל פתאום הוא מתחילה לדשדש, הוא מתחילה לרדת, ואז חוטפים בראש, מפסידים אם זה באופציות או אם זה במניות, כי במקום עוד פעם, להיות סבלניים, פעם להיות באירוע אחד חשוב, אירוע אחד מיוחד, שהאירוע הזה יביא לכם משמעותית
הרבה יותר כסף. בואו נראה פה עכשיו מבחינת שאלות, עוד פעם, דניאל מיילס למשל שואל למה אתה לא עושה בערוץ לאופציות שאתה נכנס ויוצא, שוב פעם, זה לא חוקי, זה נכנס לגדר ייעוץ, אסור לעשות את זה, אני כן מלמד אתכם איך לעשות את זה בעצמכם, שזה דבר חשוב, אבל לי אישית אסור לייעץ, אסור להגיד לי לאן נכנסתי, מאיפה יצאתי, אז זה דברים שאתם צריכים לקחת בחשבון. עכשיו, דבר נוסף, אז אני רוצה לדבר איתכם על ההצעה באופן כללי, מה יש לי להציע, הכלים שאתם תקבלו ממני שמשמעותית ישפרו אתכם ויכניס אתכם עוד פעם לסקאלה של 1%, כי אם תהיו חלק מה-99%, עוד פעם, מצטער, לא יעזור לכם, אם תרוויחו מעל המדד שנה אחת, ברכותיי, מזל על איזה מניה, ברכותיי, קבוע באופן עקבי, אני לא רואה אתכם מצליחים, לכן יש את ההצעה שלי של הבלומברג של טרמינל למשל, עוד פעם, כלי ייחודי שלהן לאף אחד בארץ, עוד פעם, נטו מבחינת עלות, נטו מבחינת רישיון, עולה לי 7,500 שקל, הכלי הזה $2,000, זה בסביבות ה-7,500 שקל בחודש שאני משלם עליו, Unusual Whale זה כלי שכל אחד יכול להרשות לעצמו, הוא עולה בסביבות $50, בין $43 ל-$50, לפי מבצעים שמתרחשים שם, אז אתם יכולים לקחת אותו בעצמכם כמובן, לי יש כמובן בהכשרה את הכלי סינון הייחודי שלי, שנותן לכם מתוך עשרות אלפי אפשרויות שם, עשרות אפשרויות, ומתוך העשרות אפשרויות אתם צריכים כבר לבחור את מה שמתאים לכם, לפי מה שלמדתם בהכשרה, זה מאוד חשוב, כמובן יש בהכשרה, מי שנמצא איתי בקהילה הסגורה, את חדר חריגות, ששם עם הפילטרים שלי אני מעלה את החריגות המיוחדות, מפולטרות, ברמה הכי גבוהה, שגם מי שלא רוצה לשלם $50 מקבל את החריגות המפולטרות האלה שם בקבוצת החריגות, שלא רק אני מפרסם, הרבה חבר'ה מפרסמים, זה עוד פעם, זה זמין לכל אזרח ואזרח, שיש לו מנוי ל-Unusual Whales, כמובן עם הפילטרים שלי מצמצמים. אחרי זה יש כמובן את ההכשרה המקיפה, שזה קורס מניות, הבסיסי שמלמד את כל מה שאתם צריכים לדעת על מנטליות, מניות, מסחר, מה זה שוק ההון, ממש על כל הפן הזה, ואז יש את ההכשרה המקיפה יותר, המקצועית יותר, אפשר להגיד, שהיא על אופציות, ממש מסבירה מ-0 מה זה אופציות, איך אפשר להרוויח באופציות, איך אפשר באופן כללי גם לגדר את עצמכם באופציות, כלומר ללכת על פוט, כפי שאמרתי לכם, כשאתם בהשקעות, אתם משקיעים ב-NVIDIA ל-20 שנה קדימה, אתם רואים, אוקיי, יש דוח, אני מפחד מהדוח, או יש תקופה רעה, תגדרו את עצמכם לפוט לשנה קדימה, תרוויחו בירידות על הפוט, תיקחו את הכסף, אחרי זה תמשיכו להרוויח במניה שבכל מקרה אתם לא רוצים למכור אותה. עוד פעם, זה אחד האפשרויות, איך לסחור על Ivy Flash, אני מלמד שם איך להשתמש במומטיק, ב-Unusual Whales, איך האסטרטגיות שבאופן כללי אני משתמש בהן במהלך הדרך שלי, שוב פעם, כפי שאמרתי, אני לא סוחר אקטיבי, אני סוחר כמו צלף על הזדמנויות, אני מלמד את זה בשביל שאתם תסחרו בצורה חכמה, ולא בצורה של פשוט לסחור ולהעביר עוד יום, כל זה אני מלמד בהכשרה המקצועית שלי, שאתם תקבלו את היתרונות האלה, זה חשוב מאוד למסחר שלכם, חשוב מאוד בשביל שבאמת תצליחו ולא תהיו עוד אחד מהסוחרים שעבר הכשרה ובסוף לא עשה עם זה כלום, הרבה עשו את זה, לא רלוונטי, חשוב שאתם תצליחו באמת ותהיו ב1%, זה מה שחשוב בסופו של דבר, אתם תהיו בעליון, בחלק העליון, כי שם אתם רווחים לאורך זמן, זה מה שאתם צריכים לשאוף אליו בשביל באמת להצליח בתחום הזה ולהיות הטופ של הטופ, כמובן חוץ מהכשרות שזה 6,900 רק ההכשרות, יש את הלייבים שאני עולה עוד פעם, ימי שני, עד שישי, 4:30, עד 11, אתם שומעים את הטרמינל של בלומברג, מדבר בימי המסחר, ואני מתרגם את מה שהוא מדבר כשיש אירוע חשוב, אני מתרגם את זה, מנתח את הסיטואציה של האירוע, מה קורה שם, כמובן הכל בגדר החוקים, בלי להגיד הנה אני נכנס למניה הזאת, כי זה אסור, אבל כל מה שבגדר החוק, אני אומר, מתרגם, אתם כבר לאור ההכשרה שעברתם, יודעים בדיוק מה לעשות עם המידע שקיבלתם, בשביל זה עוברים את ההכשרות, ולאחר מכן פועלים, יש לכם בקבוצה, אני יכול להפעיל לכם פה, יש לכם פה בקבוצה גם עדכונים מהבורסה שאני כל פעם מעלה, למשל אמזון בשיתוף פעולה עם פינטרסט, מי שראה את זה באותו יום, ב8 לאוגוסט ב-9:44, כשזה הגיע לטרמינל ב-9:39, הפינטרסט עוד לא עלתה, לאחר מכן עלייה של 4-5%, אופציות זה מעל 100% רווח באותו רגע, מי שהיה בטרמינל באותו רגע, ביחד איתי שתרגמתי וגם רשמתי את ההודעה הזאת, הרוויח על פינטרסט בצורה פשוטה, קלה, העיקר סבלנות, לחכות להזדמנות. ההזדמנות מגיעה, נכנסים, אתם לוקחים כסף. זה פשוט מאוד. העיקר לחכות להזדמנות ולא להתפתות. הפיתויים בשוק ההון מטורפים, רובכם, אני יודע, רוצים להיכנס ולסחור על משהו נטו בשביל לסחור, חבל עוד פעם, חבל על המסחר הזה,
הלחץ הזה, על כל הבעיות המנטליות שזה עושה לכם, שהאם תרוויחו את הכמה דולרים האלה או תפסידו אותם, במקום להיכנס בלב שלם, בצורה בטוחה, לאירוע מסוים, שאתם יודעים בוודאות, שיביא לכם כסף, ואז אתם תרגישו בטוח גם ללכת עם המניה הזאת, או עם האופציה של המניה, נטו כי אתם קיבלתם את המידע, או קיבלתם את החריגה, ואתם יודעים בדיוק מה הולך להיות, ואתם יודעים שאתם לפני כולם באירוע הזה, זה ייתן לכם את הביטחון שאין לכם במסחר הרגיל שלכם על נטו טכני, ולקוות ולהרגיש ולהתפלל שמשהו יצא פה. אז זה דברים חשובים. הדיבור בורסה שבאופן כללי אנחנו מדברים, שאלות על הקורס, מי שרוצה, יש ניתוחים טכניים, הנה חריגות למשל, הנה החריגה על שוי, שאושר יעשה עליה כסף, אז הנה החריגה על שוי, $270,000, חריג מאוד שנכנס לשם, ל-22 יום 30 קול, כלומר גם רחוק מהכסף, כלומר יש תנועה שצריכה להתבצע, ואכן שוי עשתה מהלך, אז פה מפרסמים את כל החריגות, יש פה ממש הדרכות למי שבאינטראקטיב ברוקר, עדכונים והסברים לימודיים, כשנכנסים לאירועים בזמן אמת, פה בעצם אני מתחבר, ואז גם הטרמינל מתחבר של בלומברג, וכל האנשים מתחברים בעצם לפודקאסט הזה כאן, שידור חי, מ-4:30 עד 11, כל מה שקורה, אתם יכולים להיות באוזניה, אתם יכולים להיות עם הטלפון בצד, אפילו לא להיות פעילים בתכלס לשבת, תעשו מה שאתם רוצים, רק תקשיבו, ברגע שיש אירוע מסוים שהוא נשמע לכם קריטי, נשמע לכם חשוב, אתם יכולים כבר להיכנס לפוזיציה, ועדיין תהיו 99% מכלל האוכלוסייה, תהיו הראשונים באירוע הזה, כי עוד פעם, הכלי הזה לא קיים אצל אף אחד, הטרמינל של בלומברג, אז יש לכם פה יתרון שאין לאף אחד אחר, בארץ בוודאות, בעולם כמובן יש עוד אנשים שיש להם את הטרמינל הזה, אבל פה בארץ, אם אתם לוקחים הכשרה בארץ, לוקחים לייב, אני היחיד שיש לו את זה, יכולים לבדוק, במקומות אחרים תראו שאין, וזה נותן יתרון מטורף לי אישית, וכמובן לתלמידים שלי שהצטרפו והם נמצאים פה כבר בלייב, ומבצעים את המהלכים שלהם, ומתקדמים, והתיק שלהם גדל, ואנחנו יכולים באמת לראות הרבה אנשים שהגדילו את התיקים שלהם באחוזים יפים, ואני לא מדבר על חודש, כי בחודש אחד יכול להיות משהו מפתיע, ובחודש הזה יש עלייה מטורפת בתיק. אני מדבר על עניין של שנה, שנה וחצי, שנתיים, שיש עלייה מתמדת בתיק, שזה מה שחשוב. עלייה, משהו חד פעמי, פתאום הפתעה, לא מעניין, לא רלוונטי, אבל כשאתם עקביים במהלכים שלכם, כשאתם בוחרים את המהלכים הטובים, אז גם התיק שלכם יגדל בהתאם, וזה מה שחשוב מהבחינה הזאת. אז רק הלייבים, מי שרוצה להיות רק בלייבים, בלי ההכשרות, רק לייבים זה 4,500 שקל לשנה, 600 ההכשרות, 4,500, אז במקום כל כלי בנפרד, שאם אתם תיקחו כל כלי בנפרד, זה יעלה לכם בסביבות 19,000 שקל, אני נותן לכם את כל החבילה הזאת ב-6,900 בלבד, כלומר יש לכם אותי, יש לכם את הטרמינל, יש לכם את כל ההכשרות שלי, יש לכם את החריגות ב-unusual ways, כפי שאתם רואים פה, כל זה ב-6,900 במקום 19,000, עוד פעם, תנסו להשיג את הטרמינל של בלומברג לבד, 7,500 שקל, במידה ויש לכם חברה ותעברו רעיון בבלומברג, רק החבילה הכוללת היא הרבה יותר זולה, מה שאני נותן, עוד פעם, אני נותן פשוט פתח, הזדמנות לאנשים שבאמת רוצים את זה. בן אדם שבאמת רוצה לשנות לעצמו, מבחינה כלכלית, לא אני אומר להפוך למיליונר, נטו עוד כמה אלפי שקלים בחודש נוספים, בתור התחלה, ולאט לאט להתקדם, ולהתפתח, ולהרדיל את התיק בזמן שאתה עושה משהו בנוסף. אבל ברגע שהתיק גדל, ויש לך כבר סכום רציני, אתה תוכל להיכנס לפוזיציות גם, סכום הרבה יותר רציני, ואז לגדול בצורה משמעותית, ולהגיע למצב שאתה נשען יותר לכיוון שוק ההון, כי שם עכשיו אתה מרוויח הרבה יותר כסף, ועם הזמן תעשה את החושבים בעצמך, האם אתה מוכן לעזוב את העבודה שלך ולהיות נטו בשוק, אחרי שהבנת, עברת איתי תקופה וראית, אוקיי, אני באמת רווחי עם בן במשך תקופה, התיק שלי גדל, אני יודע שזה מה שאני רוצה לעשות, שיש הרבה תלמידים שזה מה שהם עושים עכשיו, שהם נטו במסחר, אז שפו, כל הכבוד, לקחתם את ההזדמנות בידיים, כי בסופו של דבר, ה-6,900 האלה זה ללמידה שלכם, להיות באחוז אחד, מכלל הסוחרים, לא להיות איפה שכל השאר, כי זה עוד פעם לא רלוונטי, לא מעניין, להיות באחוז אחד, זה מה שאתם מקבלים ב-6,900 האלה, אתם מקבלים את הכלים שתנסו כל הכשרה אחרת בארץ, אין את הכלים האלה, אני נותן את הכלים האלה, כי אני משתמש בכלים האלה, אני עושה את זה, אני מחכה להזדמנויות הטובות, ואני מרוויח. אז אם אתם רוצים באמת לעשות את ההתקדמות הזאת, לאחוז אחד מהאוכלוסייה, להיות ממש בטופ, אתם יכולים לשלוח לי הודעה בוואטסאפ או ממש לסרוק את הברקוד כאן, לקבל את ההטבה הזאת של ה-6,900 ולהתחיל להיכנס לעניינים, ועכשיו תכתבו לי שאלות, כל מה שאתם רוצים לשאול, זה הזמן לכתוב שאלות, ויאללה, תנו בראש.
בואו נראה, כבר בטח יש פה, האם מלמד רק אופציות? הנה, רונן נגר שואל, לא, אני לא מלמד רק אופציות, מלמד גם מניות, החל מהבסיס של הבסיס של מה זה בכלל שוק ההון. לרמה כזאת, עד לרמה של איך לסחור במניות, אסטרטגיות מסחר שונות שקיימות במניות, הפן הפסיכולוגי שיש באופן כללי בשוק הזה, זה כי הרבה מהמסחר הזה, עוד פעם, זה לא הטכני, אתם יכולים להיות מומחים בטכני, הרבה פעמים זה מלחמה, אתם עם עצמכם, אתם נגדכם, כי אתם בסופו של דבר סוחרים, עושים טעות ואתם צריכים לבוא עם תשובות לעצמכם, למה עשיתי את מה שעשיתי, איך עשיתי את זה, כל זה נלמד ממש בבסיס, שעוד פעם אני עכשיו בסוף השידור, היא הודיעה לאחד מכם בוואטסאפ, שהיה בלייב, שהוא מקבל את הקורס בסיס חינם, פלוס חודש חינם איתי בקהילה, בלייבים, אז אתם תקבלו. בואו נראה עוד שאלות. האם קרה שהטרמינל נפל? לא, הטרמינל אף פעם לא נופל, זה טרמינל של בלומברג, זו חברה סופר יוקרתית, הוא אף פעם לא נופל, תמיד קיים, ימי שני עד שישי, 4:30 עד 11, כל הזמן קיים בלייב, ואם יש את הבן אדם שהוא בדרך כלל מדבר בלייב, חולה, לא יכול באותו יום, יש צוות שלם שם של אנשים אחרים שמגיעים, יש מספר חבר'ה שמדברים, כל אחד שם על סקטורים שונים, ועוד פעם, זה חדשות שמגיעות קודם כל לטרמינל לפני שזה מתפשט בעולם. תחשבו שיש עכשיו אירוע משמעותי על חברת אפל נגיד, שהיא איבדה הכנסות בסין, עד שזה מגיע לעולם, קודם הטרמינל מקבל את זה. יש לכם 10 דקות שלמות, לפני שכל העולם מקבל את החדשות האלה, שאפל חוטפת בראש בסין על המחירות שלהן, אתם תדעו על זה ראשונים, 10 דקות לפני שזה מגיע לאתר החדשות הראשון בעולם. זה עד כדי כך זה משמעותי. 10 דקות האלה מאוד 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 משמעותיות, אז לכן הכלי הזה כל כך יקר. כי הכלי הזה נותן לכם עוד פעם יתרון משמעותי. נכון, הרבה פעמים אתם רואים נר מטורף באיזה מניה, למעלה או למטה, ואתם אומרים, מה קרה, למה יש ווליום מטורף? זה בדיוק הטרמינל שמביא למוסדיים את החדשות 10 דקות לפני. הם כבר עושים את הפעולות שלהם. כשאתם נכנסים, שומעים את החדשות אחרי 10 דקות, הפעולה שלהם כבר התבצעה הראשונית. אחרי זה המלחמה על הפירורים. אז מלחמה על הפירורים גם תרוויחו פירורים, אבל אם תהיו לפני העדר, שם תרוויחו את החלק הרציני מאוד. בואו נראה מה אומרים פה, איך זוכים, אז עוד פעם, מבחינת איך זוכים, אני פשוט יודיע לכם, חבר'ה, אני אעשה הגרלה, ואתם תקבלו, אחד מכם יקבל את ההודעה בוואטסאפ, ברבע שעה הקרובה שזכיתם. עכשיו מנואל שואל פה, האם זה לשנה? אז ה-6,900 זה עם חצי שנה בלייב, כלומר הקורסים איתכם לתמיד, הקורסים נשארים איתכם גם המניות, וגם האופציות, פלוס הכלים המתקדמים, נשארים לכם לתמיד, וזה באמת הכשרה מקיפה שיותר לא תצטרכו אף הכשרה אחרת. יש שאלות, מה שלא מובן, אתם שואלים אותי, בין לא הבנתי XYZ, בין לא הבנתי את זה. יש לכם את המספר וואטסאפ שאתם יכולים לשאול, תקבלו תשובה כמה שיותר מהר, לא תצטרכו לחכות לא יום, לא יומיים, לא 3 ימים, תקבלו תשובה מיידית. מהבחינה הזאת, תמיד תהיו בלופ, תמיד בעניינים שתוכלו להתקדם עם ההכשרה שלכם, ועליי זה לחצי שנה. הרבה ישאלו מה קורה אחרי חצי שנה בלייב, אתם יכולים לחדש את המנוי 3 חודשים, חצי שנה, 9 חודשים או שנה, אתם מחליטים בכמה לחדש, בסכומים שונים, עוד פעם, לפי כמות החודשים שאתם לוקחים, ככל שלוקחים יותר זמן, אז ההנחה יותר משמעותית, והם ממשיכים בלייבים, הרבה חבר'ה ממשיכים בלייבים נטו, כי זה משפר אותם משמעותית, להיות בטרמינל במקום לשלם 7,500 שקל בחודש, לשלם סכום סמלי יחסית לסכום הזה, למשך של חצי שנה, או שנה או 9 חודשים, שווה לכולם, כולם מבינים שזה כאילו no brainer, מה, אני אשלם 7,500 אם אני אעבור רעיון ויש לי חברה בבלומברג, או שאני אשלם סכום סמלי בשביל להיות בלייבים האלה. פשוט מאוד. לכן ההצעה הזאת היא באמת לדעתי חסרת תקדים, מבחינת הערך שאני נותן ומה שאתם מקבלים, לעומת תכלס תנסו להשיג כל כלי בנפרד בחוץ, יעלה לכם 19,000 שקל, בהצלחה עם 19,000 שקל להיכנס לעניינים. למה לסחור כמו צייד ולא כמו משקיע, אורד שואל, שזה מעניין. קודם כל זה אסטרטגיות שונות. מי שמשקיע הוא משקיע. אם עשיתם ניתוח על מניה מסוימת, ואתם החלטתם, אוקיי, אני סומך על מניה טרומבול בומבול, לא משנה מה השם, כן? ואני יודע לפי הניתוחים שקראתי, הדוחות שקראתי, דיברתי עם המנכ"ל בלינקדאין, דברים כאלה, כאילו, או מישהו מהצוות, זה דברים שאני עושה, כן? הולך לדברים הכי מטורפים בשביל להבין על חברה מסוימת, בשביל השקעה, כן? ואתם אחרי כל המחקר, שזה מחקר שצריך לקחת, אם זה באמת השקעה, כחודש, שאתם ממש עברתם על כל המספרים, ניתחתם את כל הסיטואציות לגבי המניה, והגעתם להחלטה שגם מבחינת תמחור של המניה הגיע ליעד שלכם בשביל להיכנס,
ואתם משקיעים, אז אתם משקיעים. לשנים קדימה, לא משנה מה קורה, מקסימום מגדרים את עצמכם כנגד השוק, במידה והשוק מתחיל להידרדר, תשימו עוד פעם, כפי שאמרתי, גידור עם אופציות פוט שנה קדימה, שבירידות אתם תרוויחו על האופציות פוט האלה, אוקיי? עכשיו, למה לסחור כצלף, מה שאני אוהב לעשות? כי במקום ללכת על השנים קדימה בתנודתיות הזאת שלי, יהיה לי תקופה טובה, תקופה פחות טובה, אני מחכה לתמחורים מחדש במניות. התמחורים האלה, שם בעצם קורות כל התנועות. הרי רוב הזמן המניות עושות ככה, הולכות ככה, ככה, ופתאום עלייה. העלייה, זה התמחור מחדש. שם עושים את רוב הכסף, ולרגעים האלה אני מחכה. אני יכול לחכות שבועות, אני יכול לחכות חודש, אבל בסופו של דבר ההזדמנות הזאת תגיע. וכשהיא תגיע אני בדיוק מרוויח את התמחור מחדש. וכשאני נכנס במקום מניה שתעשה 30% באותו רגע, האופציה תעשה לי 1,000%, 1,500%, 2,000%, חתיכת הבדל בסכומים. אתם יכולים להבין. ולכן אני אוהב להיות הציה. אני לא מתפתה למסחר השטותי של טכני, נקודה כזאת, וזה עכשיו אני אכנס את זה. לא מעניין אותי. אני מחכה להזדמנות של תמחור מחדש. תמחור מחדש שווה כסף. ומה ששווה לי כסף אני אהיה שם לפני כולם, בעזרת הכלים האלה שאני נותן. בואו נראה מה עוד. בואו נראה, אתה לא קונה. נכון, משהו כמו אבי אומר, אתה לא קונה לייבים, אתה קונה ידע, כלים, זמן וליווי, הכל בלייבים. דוד שואל, בקשר לטריידרים, לא, אין שום קשר, אני כבר שנים בדרך שלי, בנפרד, מבצע את הדברים שלי. בואו נראה מה עוד. buy the rumor, sell the news, זה מה שנקרא buy the rumor, בואו נראה. בתור סוחר מתחיל, האם אפשר לסחור באופציות? קודם כל, אם יש לך את הבסיס, הבנה, של מסחר במניות, ואתה מבין איך השוק עובד, אתה יודע לקרוא גרפים קודם כל, אתה מבין אירועים פונדמנטליים שמתרחשים, אז בהחלט אופציות זה כלי נוסף. אם אתה מנסה ללא ידע בכלל להיכנס לאופציות, אתה הולך להפסיד את כל הכסף שלך, חד וחלק. צריך ללמוד את האופציות, אני עוד פעם מלמד אופציות מ-0 בהכשרה שלי, מבן אדם שנפל מהירח עכשיו, בחיים לא שמע על אופציה, לא יודע את המילה הזאת, מהרמה הזאת, בקורסים, בסרטונים קצרים, קלים להבנה, שנותן הסבר מלא, קודם כל, מה זה אופציות, איך התמחור עובד, איך השחיקה עובדת, כל הדברים האלה אתם לומדים בקורס, ואז אחרי שעברתם והבנתם מה זה אופציות, אתם מתחילים ללמוד על הכלים המתקדמים האלה שאני נותן, ואיך להשתמש בכלים האלה. שוב פעם, כל זה לוקח זמן, זה לא התעשרות מהירה, זה מי שבאמת רציני, והוא רציני בתחום, הוא יצליח. והחבר'ה הרציניים אצלי בהכשרה מרוויחים בסכומים מטורפים. מי שלא רציני, התוצאות שונות לחלוטין והרבה יותר גרועות. אז אם אתם באמת רציניים להצליח, אתם תצליחו, אבל חשוב מאוד להיות רציניים ולהשקיע ולהתמיד ולא לחפש את הכפית בפה, כפית הזהב של בן תביא לי איזה מניה, כי זה לא יעבוד. מי שטוקי יישאר טוקי בסופו של דבר והוא לא יצא לחופש כלכלי או לאלפי שקלים בחודש. חשוב מאוד לעבור על ההכשרות, לקבל את כל הידע, לשאול אותי שאלות. חשוב מאוד לשאול אותי שאלות על דברים שלא מובנים, ולאחר מכן להיות בלייבים, להקשיב לטרמינל, להקשיב לי מתרגם את הטרמינל, נותן את הסיטואציות והניתוחים שלי, ועל פי הידע שלמדתם, פלוס השילוב של הכלים בלייב, זה מה שנותן לכם ביחד את הכוח להצלחה. כמובן יש אנשים שהם עצמאיים ויכולים רק אחרי ההכשרות בעצמם להצליח, ואולי יחליטו לקחת את הכלים האלה בנפרד, בהרבה יותר כסף, החלטה שלהם. שוב פעם, אצלי אני נותן בחבילה של 600 את כל הכלים האלה במקום 19,000 שקל בנפרד כל כלי וכלי, אז אתם יודעים שיש פה הנחה של מעל 50% משמעותית, בסביבות 70% הנחה. עוד פעם, כי על הלייב אני בכל מקרה לטרמינל אני משלם את 7,500 שקל בחודש, פשוט אני נותן לכם פתח, הזדמנות, גם להיות חלק מהעניין, זה כל העניין פה. האם יש גם אריק שואל, האם יש גם לימודים פרונטליים? לא, לימודים פרונטליים כרגע לא, זה משהו שאני דווקא כן חושב עליו בעתיד, משהו שיש לו, אני רואה ביקוש, משהו שצריך לפתוח משרדים, וכנראה אני אעשה את זה בעתיד, אז כרגע לא, אבל בעתיד אני מאמין שכן. האם אני מתעסק, יש פה לידור שואל אם אני מתעסק בחוזים עתידיים, חוזים עתידיים לא, אני לא מתעסק. עוד פעם, אני לא מתעסק נטו, כי יכול להיות זה רווחי והכל טוב והכל יפה, אבל אני הולך נטו על משהו שאני יודע שעובד לי במשך שנים, והוציא אותי לחופש כלכלי, אז מה שהוציא אותי לחופש כלכלי זה מה שאני מלמד אחרים. חוזים עתידיים, אני בטוח שיש הרבה חבר'ה שמצליחים, אני אישית פשוט לא נמצא בעולם הזה.
עכשיו מנואל שואל פה, החומר הלימודי התיאורטי זה משהו שמתועד וזמין, אז החומר עוד פעם הלימודי זה נמצא באתר שלי, פתוח לכם לתמיד, מי שלוקח את ההכשרות זה פתוח לו לתמיד ההכשרות האלה, והוא נכנס לאתר בזמן שלו, אני פותח לכם גישה, אתם נרשמים לאתר, פותח לכם גישה, אתם מקבלים גם את קורס המניות, גם את קורס האופציות, מתי שנוח לכם פשוט מתחברים, צופים בסרטונים, בקורס המניות יש בסביבות ה-70-80 סרטונים, בקורס האופציות בסביבות ה-40-45 סרטונים, אתם צופים כל סרטון בזמן שלכם, מתי שנוח לכם, ללא הגבלת זמן, הקורסים ללא הגבלת זמן, חשוב להדגיש את זה, ויש לכם שאלה על אחד הסרטונים שלא הבנתם, דברו איתי, פשוט וקל, אין בעיה מהבחינה הזאת. בואו נראה כמה שעות סך הכל הקורסים, סך הכל הקורסים בסביבות ה-18 שעות, בנוסף אני בקורס האופציות לתלמידים שנמצאים פה גם בלייב, אני הולך לעלות על מרקט טייט סרטון, שזה עוד כלי נוסף במערכת החריגות, כלי שמאוד עוזר לחבר'ה שניסיתי אותו בלייב, וזה מאוד עזר להם מבחינת להבין את כיוון השוק מבחינת המוסדים, לאן המוסדים רוצים לדחוף את השוק, כלי שמאוד עזר, אז אני אעשה איזה סרטון, אז כל פעם גם יהיו עוד ועוד סרטונים שמתווספים, של גם האנשים, ביקוש של אנשים שמשהו שהם רוצים, אז אני מוסיף את זה להכשרות, באהבה אני עושה את זה. בואו נראה עוד שאלות, הנה ניר פרץ שאל גם על כמה זמן לוקח הכשרה, מה העלויות לאחר חצי שנה, העלויות משתנות בין 3 חודשים שזה 1,800, לשנה שלמה שזה ל6, אז פה יש את המחירים באמצע, אז זה מאוד מאוד משתנה, מאוד רווחי בסופו של דבר לבן אדם שהוא יודע שהטרמינל עוזר לו, בן עוזר לו, הקורסים עזרו לו, כל המכלול של הקהילה עוזרת לו, אז שווה לו לשלם את הכסף הזה, מאשר כל חודש בנפרד לנסות להשיג את הטרמינל של בלומברג, ולשלם 7,500 שקל חודשי, אז זה מאוד עוזר. עידו שואל האם את הקורס של הפניסטוקס, שזה אני מתאר לעצמי מה שבטרייטרב, אין שום קשר, אני כבר לא נמצא בעולם הזה, אין שום קשר לזה, קורסים שונים לחלוטין, חדשים, שמיועדים לשוק שאנחנו נמצאים בו כרגע, לתיעוד בשוק, למה שקורה עכשיו בשוק, לתכלס עכשיו, וכמובן, כשיש משהו חדש, אם אני רואה משהו חדש בשוק שיכול להשפיע גם על אחד הכלים או כלי חדש נוסף שאני מחליט לקחת ולשלם ואני נותן אותו לקהילה, אני כמובן מלמד אותו, ואז אחרי זה אני נותן אותו לקהילה, כמובן הקהילה לא צריכה לשלם עליו, אני משלם עליו במקום. אני רואה פה הרבה אנשים תקועים ב-U, עוד פעם, אפשר לנתח את U, אבל אפשר לראות לפי הדוחות ודברים לפני שנה, עוד כשדיברתי על מניות מה יקרה, אמרתי לכם ש-U הולכת להתרסק לכיוון ה-13, מי שראה את הסרטונים בטיקטוק, עוד פעם, זה היה מובן מאליו שזה מה שיקרה ב-U, אז מי שנשאר תקוע, אז תקוע, אין מה לעשות, אבל צריך לדעת לקרוא דוחות, להבין מה החברה צופה, התחרויות של החברה, סנטימנט שוק, ששוק עולה בצורה מטורפת, המניה לא עולה ביחד עם השוק, זה כבר נותן מספר הסברים מאוד רציניים לגבי מניה מסוימת, בלי קשר ליו, כן, לא משנה איזה מניה אנחנו מדברים. הנה מה שליאור אומר פה, אני בלייבים ומעבר לכל הידע, כלים וזמן, הרווחתי קהילה מדהימה, ומספיק שתפסתי טרייד אחד בזכות בלומברג, וזה כבר יוצא משתלם, כן, עוד פעם, מספיק דיל אחד, עסקה אחת שהבלומברג נותן לכם לפני כולם, ואתם כבר יכולים להחזיר את עלות ההכשרה והלייבים ל10 שנים קדימה גם. אוקיי? זה קורה, זה אנשים הרבה פעמים עושים את העסקאות האלה, עוד פעם, כי אתם שוב פעם לפני כל העדר, כל המטרה זה להיות לפני כל העדר, אם אתם עם העדר זה משחק כיסאות, נלחמים על פירורים, תהיו לפני כל העדר ביחד עם המוסדיים, תתחילו להרוויח בשוק הזה, זה שוק מאוד קשה, שוק ההון זה מסחר מאוד קשה, לכו עכשיו תילחמו, כשיש לכם את המידע כבר שזמין לכולם, זה קשה להילחם עם כולם כשאתם בן אדם סך הכל, לא איזה מערכת אלגו, לא משהו מתוחכם, מנסים לסחור פה, זה בעייתי. אתם חייבים את האדג' הזה, את היתרון על פני כל השאר. כשיש לכם את היתרון, אז אתם באמת תרוויחו כסף, זה הכל. מה עוד? בוא נראה. אם יש לי שאלות, עולה לי קושי בהכשרה, למי אני פונה? עוד פעם אתה פונה אליי, יש את המספר וואטסאפ שלי, כל בן אדם שמעוניין, פונה למספר וואטסאפ, שואל לי שאלות, הכל טוב, ועכשיו בואו נראה עוד שאלות, בואו נראה, יש קשר, אין שום קשר לעידו שואל פה אם יש קשר לפניסטוקס, לא, אין קשר לפניסטוקס, עלות לייב לאחר חצי שנה שעה כבר עניתי, את החייבים שיש שילוב של חטף וחריגות כל אחד, זה פחות, כי כל אחד לבד זה פחות חטף.
כן, השילוב באמת, החדשות פונדמנטלי וחריגות, רון משהו מדגיש פה, באמת לפעמים יש לנו גם חריגות וגם חדשות במקביל, שזה באמת, זה נותן לכם בכלל כאילו יתרון מטורף, שאתם אומרים, אוקיי, יש פה גם חדשות שאתם מקבלים לפני כולם, וגם פתאום נכנסה חריגה בדיוק על אותו מניה, שיכול להיות שזה כוח מוסדי, שרוצה לנצל עכשיו את ההזדמנות שיש לו חדשות לפני כולם, להיכנס לאופציה מסוימת, שהשיגור של האופציה, של המניה יביא לו רווח מטורף באופציות, אז כשזה מתחבר ביחד זה בכלל Game Changer, כמובן שכל הכלים ביחד שאתם מקבלים בקהילה בלייב זה מדהים, זה מדהים, אין פה מה להגיד מהבחינה הזאת. בואו נראה עוד שאלות, הנה יונתן גם אומר ממליץ על בן והקורס, כלים מעולים והמון ערך, ניר פרץ שואל, הכשרה מתאימה להם מי שאין לו ניסיון, בהחלט, עוד פעם זה מלמד החל מ-0 למי שלא יודע בכלל מה זה שוק ההון, עד לרמה הכי גבוהה, בסופו של דבר המטרה שלי כאן, להוביל אתכם לכל אחד להיות ב1% בשוק, שזה להיכנס לחופש כלכלי, זה תהליך, זה לוקח זמן, לא כל אחד מוכן להקריב את עצמו לדבר הזה, להקדיש זמן לזה, ומי שלא מוכן להקדיש זמן, זה לא משנה איפה, אם אתם עובדים גם בתור בעבודה שלכם, ואתם רוצים להיות הטופ בעבודה שלכם, אתם צריכים להקדיש לזה זמן. אם אתם רוצים להיות בטופ בשוק ההון, אתם חייבים להקדיש לזה זמן, ומי שמקדיש לזה זמן, ועובר על ההכשרות, ונמצא בלייב, ובאמת בא ללמוד, לא בא לנסות להעתיק עסקה, אלא באמת בא ללמוד, ולהבין שבסופו של דבר הוא, בדעת עצמו, מגיע להחלטה מסוימת, כי הוא למד, הוא הבין, והוא כבר יודע מה הולך לקרות בשוק לפני כל השאר בעזרת הכלים, והוא לא צריך להסתמך עליי, בתור בן, מה הבן יעשה, מה הבן חושב. לא, תראו לי בן אדם אחד שבסופו של דבר הצליח כהסתמכות על בן אדם אחר. המטרה הוא שאתם בסופו של דבר תסמכו על עצמכם, עם הידע שרכשתם, עם הכלים שקיבלתם, תסמכו על עצמכם לאור הכלים שיש לכם, ואתם גם תגיעו לרווחים מטורפים, בסופו של דבר עניין של תהליך, זה לא מעכשיו לעכשיו, אבל עם הזמן מי שרציני יצליח ויצליח בגדול, עוד פעם אתם יכולים לראות עוד מתקופת טרייד עד לתקופה של עכשיו, 21 מיליונרים בדולרים, לא בשקלים, יצאו בתהליכים של זמן, לא חצי שנה ולא שנה, זה לוקח זמן, אבל מגיעים לזה, זה עניין של תהליך, ושוב פעם לא לסחור בשביל לסחור, כי אני לא מאמין בלסחור בשביל לסחור, זה לא עובד, צריך לסחור על הזדמנויות. בואו נראה מה עוד יש לנו פה. עוד שואל על איזה מערכות אני מסביר, אז אני מסביר על מערכת מומנטיק, על מערכת אופשן סטראט, על מערכת unusual whales, על האסטרטגיות של IB Flash, איך להשתמש בטוויטר בצורה נכונה, בשביל לזהות גם שמועות, דיבורים על מניות מסוימות, איך להבין את זה, איך לנתח דוחות, זה גם דברים שאני מלמד, איך ללכת על אופציות ליפ של שנה קדימה, גם אני מלמד, במקום שתיקחו על השקעה למניה, לשנה הקרובה יש לכם השקעה שאתם רוצים לקחת לשנה הקרובה, אז אתם יכולים ללכת במקום זה על אופציית ליפ לשנה הקרובה, וזה יביא לכם הרבה יותר אחוזים. עוד פעם דברים שאני מלמד בהכשרות, יש המון אסטרטגיות, המון כלים, אם זה חוזקה, חולשה מול ספיי, כלומר ספיי חזק, ואז יש מניה חלשה, משמעותית לעומת הספיי, להבין מה סיבת החולשה של המניה, האם זה חדשות, האם זה נט טכנית, או באמת פונדמנטלי, להבין האם אפשר ללכת פה על מהלך, כמו שהיה את נקסט, שזה למשל חוזקה בחולשה. נקסט, השוק עלה בצורה רצינית, נקסט ירדה בצורה רצינית, נכנסתי שם לטוויטר, כי זה אפילו לא הופיע בבלומברג החדשות האלה, זה היה פשוט מסמך בית משפט שמבטל להם חוזה עם חברת מסוימת, על הצנרת גז. זה נטו אפילו לא כחדשות, נטו בית משפט הוציא מסמך. אז זה דברים שאני מלמד בטוויטר, איך למצוא את הדברים האלה, גם את הדברים האלה. ונקסט כמובן ירדה בצורה משמעותית, אני יצאתי עוד ממש מוקדם, למשל מנקסט. בואו נראה. אחרי שאתה רואה למשל חריגה משמעותית, מה ייתן לך את הסיבה העיקרית להיכנס? עוד פעם, כפי שאני מלמד בקורס, שזה חריג מבחינת כסף, חריג מבחינת כמות החריגות שנכנסו לאופציה הזאת, למשל NVIDIA מיליונים נכנסים לשם, אבל היום המיליונים בחיים לא נכנסו לשם היסטורית, ופתאום נכנסים מיליוני דולרים, חריג מאוד. כנראה מישהו יודע שמשהו הולך לקרות באיובה, כי זאת לא מניה ששומעים עליה, ויש כל כך הרבה מקרים כאלה, למשל לפני כמה ימים הייתה LUMN, לומן, מניה לומן נכנסו 4.1 מיליון דולר למניה שהייתה שווה $3. קפצה $7, אחרי הדוח הגיע $10. הם עשו על $3 מיליון, $4 מיליון, בסביבות $30-40 מיליון רווח. נטו, מי שמע לומן, מי מכיר את המניה הזאת לומן, את מי מעניינת ביום יום. אבל עוד פעם מישהו ידע שיהיה דוח חיובי ושיהיה שם פוש ויריץ אותה על פונדמנטלי, וזה מה שקרה.
מה הסכום האופטימלי להתחיל בו? שאלה טובה של ניר, מה הסכום האופטימלי? אני באופן כללי אפשר להתחיל מכל סכום, כן? אבל אם אתם רוצים באמת סוג של בשר כזה, סביבות ה-10,000 שקל בתור התחלה, זה סבבה להתחיל. מי שיכול יותר, מעולה. מי שעם פחות, אפשרי, הרבה יותר קשה. אומר לכם מראש, הרבה יותר קשה, כי עוד פעם, זה פחות כסף, זה ממש סכומים קטנים לנסות לשלט כמה מהלכים במידה ויש, להגדיל את התיק, אבל עם 10,000 ראיתי הרבה אנשים שהצליחו להגדיל בצורה יפה מאוד, בתהליך של זמן, אבל בצורה יפה מאוד. מי שהתחיל עם 100, 200, שיש לנו גם כאלה, הם הגדילו בצורה הרבה יותר מהירה. שוב פעם, זה משחק של מספרים בסופו של דבר, יותר כסף, יותר פוטנציאל להגדיל את התיק, פחות כסף, זה תהליך יותר ארוך, אבל עוד פעם, תהליך יותר ארוך זה לא משנה, כי בסופו של דבר זה תהליך, ואתם רואים הצלחה בתהליך הזה, ואתם משתפשפים, ומגדילים את התיק, והופכים להיות יותר מיומנים, ובסופו של דבר אתם יותר מיומנים, עם סכום גדול יותר, אתם גם תצליחו לעשות יותר כסף, וזה עניין של זמן, הכל עניין של זמן פה. במניות שאין להם הרבה מחזור, סביר להניח גם לא יהיו להם אופציות מלכתחילה. זה אחד הדברים שאני מלמד בקורס, מה שלא מעניין מבחינת מחזור, שיש שם איזה 50,000 ביום, גם אין להם אופציות, כל הפני סטוקס ודברים כאלה, אין להם אופציות מלכתחילה לרובם. אבל איפה שיש מחזור, אז יהיו שם גם אופציות, וכמובן אני מלמד איפה יש אופציות יותר פעילות, רוב האופציות הן מאוד פעילות, מה שאני סוחר ואני מלמד את התלמידים, אין בעיה של נזילות, לעומת למשל מניות OTC ששם אתה ממש מתפלל שתהיה נזילות, כן? בתקופת 21 הייתה נזילות מטורפת, אז אפשר להרוויח המון, עכשיו אין נזילות בכלל ב-OTC, אז אין מה ללכת שם. בוא נראה עוד, האם אפשר לרכוש אופציה דרך המערכת של מיטב? נדב שואל, אפשרי, מאוד יקר, בואו נדבר דרך אגב על ברוקרים, דרך בתי השקעות, אופציות יכולות לנוע בין מחירי $8 לאופציה, עד $4 אם אתם מתמקחים איתם, מאוד יקר. אינטראקטיב ישראל נותנת $2.5 בתור התחלה, אחרי זה אפשר לרדת ל-2, 1.5 ו-1, תלוי כמה כסף יש לכם, כמה תנועה. אם אתם הולכים על ברוקרים מחול, בלי שירות בעברית, אבל ברוקרים בחול, מה שאני עושה דרך שווב, אני סוחר, אני משלם 0.20 על אופציות, 0.20 מניות חינם לגמרי, מי שמתחיל בשווב, או ב-E-Trade, או באינטראקטיב ברוקרס העולמית, לא דרך השירות בעברית, מתחיל באופציות ב-0.65, מניות חינם, לא משנה מה. ועם הזמן אתם יכולים לרדת לרמה שלי, 0.20, אני מאמין שאני יכול לבקש גם עכשיו, עוד פעם להוריד, ויורידו לי ל-0.10. כלומר, אני סוחר כמעט בחינם, מבחינת עמלות, עוד פעם, ברגע שיש לכם מוניטין, תנועה, קל להוריד גם את המינימום שאתם משלמים בברוקרים בחול. הרבה אנשים, אני מבין, רוצים את השירות בעברית, לא רוצים להסתבך עם הבירוקרטיה, מבין, הכל בסדר, הכל טוב. אם אתם רוצים הכי זול מבחינת עמלות, ברוקרים בחול, עוד פעם, אני לא מקבל עמלה על זה כלום, תלכו חופשי לברוקרים בחול, שווב, E-Trade, אינטראקטיב ברוקרס העולמית, תשלמו פחות עמלות, אז אין בעיה מהבחינה הזאת. עם ה-OTC, אני כבר לא סוחר, דוד שואל פה, אינטראקטיב ארצות הברית, כן, אינטראקטיב ארצות הברית, לא אינטראקטיב ישראל. אם אתם רוצים עמלות זולות, אז ישירות מול אינטראקטיב ברוקרס העולמית, חשוב להבין את זה. קולמקס פרו, הבנתי שנכנסות לשם אופציות, אני עדיין לא בדיוק סגור על זה, יש אופציות או לא, תעדכנו אותי, אני לא יודע גם מה המחירים שם. אם זה נכנס, אני יודע שכבר שנה מדברים על זה שייכנס לשם, לא יודע אם בסופו של דבר זה יצא לפועל. בואו נראה. כדי לעשות את האופציות וזה עדיף או יותר פחות. מנואל שואל, בסופו של דבר, כן, מי שמצטרף להכשרה, אני נותן לו בריף איפה אפשר לפתוח, בסופו של דבר איפה לפתוח, כולל מדריך, איך לפתוח, למשל בשווב, מדריך בעברית איך לפתוח חשבון שם, אינטראקטיב ישראל, מי שרוצה, אז פשוט שולחים קישור, או אתם לבד מוצאים ופותחים, בית השקעות, מי שמתעסק יותר בהשקעות ולא מעניין אותו המסחר או אופציות, אז אתם יכולים להישאר בבתי ההשקעות, זה לא משנה, כן, אתם לא סוחרים, אתם משקיעים לשנים קדימה, אז מבחינת עמלות, גם בבנק אפשר להיות במצב כזה אם אתם משקיעים לשנים קדימה, דרך אגב, בנק זה הכי יקר שיש מבחינת עמלות. בואו נראה, זה ממש, האם הכלים רלוונטיים להשקעה לטווח ארוך, חודשים או שנים, בסופו של דבר, תלוי איך אתה מסתכל על זה, אם אתה משתמש באחד הכלים ומחליט על פי הכלים שעברת שאתה רוצה את זה בתור השקעה, כולל כמובן עוד פעם ניתוחי דוחות וזה, אז כן באהבה, אבל זה יותר מתאים למסחר יותר אקטיבי כמובן, כמו הטרמינל של בלומברג שנותן לך חדשות
לפני שאר העולם, אז אתה יודע שאתה נכנס עכשיו לפוזיציה הזאת, לפני שכל העולם מגלה לגבי החדשות האלה, אז אתה רוצה להיות ראשון באירוע הזה. גם אירוע לא מזמן היה על CNX, דרך אגב, חברת הרכבות CNX, הייתה תאונה. חברת הרכבות, אחת הרכבות שלהן הייתה תאונה וחומר רדיואקטיבי נזל שם, זה היה החשש. אז זה הגיע כמובן לטרמינל ראשון, CNX אחרי זה ירדה איזה 7%, האופציה עשתה 220%, אז עוד פעם זה משהו שהטרמינל נתן על התאונת רכבת שהגיעה רק לפוקס ניוז ולכל אלה כ10 דקות לאחר מכן בלייב TV, תאונה. הטרמינל קיבל את זה כבר ראשון, כי יש להם הרבה מודיעינים, אנשים שמביאים להם את המידע הזה ראשוני, ולכן עוד פעם הכלי הזה כל כך יקר, כי המידע שם שוב פעם לפני שאר העולם. האם יש אפשרות לעבור מאינטראקטיב ישראל לאינטראקטיב ארצות הברית? אין לי מושג, אני לא באינטראקטיב ישראל, אין לי מושג האם יש דרך קלה או לא, שווה לשאול אותם. האם יש, כן כמובן, יש פה, אתם יכולים לשלוח לי הודעה בוואטסאפ, אם אתם רוצים לרכוש לפני בוואטסאפ, תסרחו את הברקוד ותקבלו, אתם יכולים לדבר איתי, לשאול אותי שאלות, באהבה, אתם יכולים לשאול כאן, הכל טוב, אין בעיה מהבחינה הזאת. בואו נראה בצ'אט מי עוד. זהו, נראה, אם יש עוד שאלות תשאלו אותי, אבל באופן כללי, חבר'ה, אם אתם רוצים באמת לעשות את השינוי, לעבור לצד הבא, להיות ב1%, שזה תהליך, זה לוקח זמן, אבל אתם באמת תראו את השינוי, זה לוקח זמן, תראו את השינוי, כי יש אותי, יש את הטרמינל, יש את הכלים, יש את הקהילה, כולם ביחד, תסרקו את הברקוד, תשלחו לי הודעה בוואטסאפ, אני אלווה אתכם, יקדם אתכם לכיוון הבא, לכיוון של ה1%, ואתם תראו תוצאות, עיקר זמן, תראו תוצאות, יש כאלה שרואים יותר מהר, יש כאלה שרואים פחות מהר, אבל בסופו של דבר תוצאות, אתם תראו, אם תיקחו את זה רציני, זה מה שחשוב מהבחינה הזאת. עניין המיסים בברוקרים בחו"ל זה בעייתי, לא, אתה עדיין משלם את המיסים בארץ, 25%, זה רווחי שוק ההון, אתה לא משלם את המיסים בחו"ל, מי שפותח חשבון ברוקר בחו"ל, ממלא טופס W8, שזה בעצם תושב זר שסוחר בברוקר בחו"ל, ואתה משלם במדינה שלך, פה בישראל זה 25%, זה מה שאתה הולך לשלם בארץ, את המיסוי, אז לא בעיה מהבחינה הזאת. האם יש סילבוס? כן, תשלחו הודעה בוואטסאפ, אני יכול לשלוח גם סילבוס, אין בעיה מהבחינה הזאת. בואו נראה, בשקלת ארוך, תודה רבה לכם, מתן, גם תודה רבה אבי. מה יש פה, איך ומה, דוגמה לטעות שעשית, טעויות שעשיתי דרך אגב, טעויות שעשיתי זה טעויות שעשיתי בעבר, הרבה הייתי עושה טעויות בתחילת דרכי, בגלל שאני זוכר כבר 13 שנה בשוק ההון, אז אני כבר סיננתי עדיין, אין מצב שלא להיות עם טעויות, זה תמיד קורה, אבל טעויות מחרידות קראו לי בזמנו שהייתי מתאהב במניה. הייתי מתאהב במניות מסוימות, ב-2012, 2013, מניות שכבר לא קיימות, כמו KBIO, מניות שלא קיימות בשוק, כבר אין לא דבר, אבל התאהבתי, לא יודע, נכנסתי למניה, התחילה לרדת, כבר הייתי בהפסד, ונכנסתי כבר עמוק לתוך כל מיני סיפורים על המניה, אני הייתי נכנס לכל מיני פורומים, קורא על המניה, מוצא לדברים בראש שלי, להבין למה המניה הזאת טובה. כשהכל מסביב על הפנים, ממש גרועות, מניות ממש גרועות, כמו שיש לכם הרבה מניות גרועות בשוק כיום, שאתם בטח רואים על אנשים, כל מיני מימסטוק שאנשים נמצאים שם, והם מבחינתם, היא תגיע ל$100, היא שווה איזה $2-3, לא, היא תגיע ל$100, שווה 50 סנט, לא, היא תגיע ל$40, כי נטו, אתם נמצאים, זה מה שהייתי עושה, נמצא באמונה שהמניה הזאת, עם המחקר שעשיתי וכל מה שקראתי, ואני שולל את כל הדברים השליליים, חושב רק על הדברים החיוביים, וזהו. זאת המניה הגדולה הבאה, ואז עם הזמן זה נשחק ונשחק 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 ונשחק, עד שבסוף המניה יורדת מהבורסה, היא יורדת ל-OTC, מה-OTC גומר את הסיפור בכלל, וזה טעויות שהייתי עושה המון בתחילת דרכי, והמון אנשים עושים את זה. נכנסים סתם כמסחר לפוזיציה מסוימת, למניה מסוימת למסחר, ואז אחרי שהם פתאום מפסידים, הם אומרים לא, אני לא אצא, עכשיו היא תעלה, ואז היא יורדת עוד ועוד, ופתאום הם 30% מפסידים, 40%, והם הפכו למשקיעים, ואז מתחיל לקרוא כל מיני פורומים, לקרוא חדשות, להיכנס לכל מיני אזורים מוזרים על המניה הזאת, וזהו. הם עכשיו מאוהבים במניה, ויהי מה, 90%, ריברס ספליט, ירידה עוד פעם, 90% למטה, ריברס ספליט, ויהי מה, הם נשארים שם. לא יעזור כלום, מבחינתם המניה הזאת תהפוך אותם למיליארדרים אפילו, לא למיליונרים. ובמקום לחטוף פעם אחת את ההפסד הזה, לשכוח ממנה ולצאת לדרך חדשה, ברגע שאותו בן אדם יבין וישכיל לעשות את זה, הוא ישנה לעצמו את כל המסחר, אבל יש הרבה אנשים
לא מוכנים, וגם זה לא יעזור לדבר איתם, כן? זה לא משנה אם אני אדבר איתם, או אפילו קרוב משפחה, מישהו שידבר איתם, הם יהיו בשלהם, ראש בקיר. אז הרבה אנשים כאלה אני נפגש איתם, והם זורקים לי איזה מניה, אני אפילו לא עונה, חבל על הזמן, הבן אדם מאוהב במניה הזאת. דעתי לא תשנה את דעתו. מלא מניות נמחקות, כן, חיים אומר, מלא מניות נמחקות, באמת מלא מניות כאלה נמחקות. אני, מתחילת דרכי, 2011 עד 2000, עכשיו 24, מעל 600 מניות שאני מכיר נמחקו. זו כמות מטורפת. עכשיו, אנשים היו שם והאמינו שזה הדבר הגדול הבא. אז זה דברים שצריך להבין מהבחינה הזאת. וזהו בגדול. דרך אגב, הנה, אדי שואל אצל מי למדתי? אני למדתי בתחילת דרכי, היה מישהו, גם עכשיו הוא קיים, טימותי סייפס, שהוא היה מלמד פניקס סטוקס, והוא דרכו דרך אגב נכנסתי לעולם הזה, ב-2011 נטו ללמוד את הבסיס, הדברים הבסיסיים, אסטרטגיות והדברים האלה, ומשם כבר יצאתי לדרך עצמאית, עם הזמן, עם הרבה כישלונות בדרך, אבל גם הרבה הצלחות, הבנתי מה עובד יותר, מה עובד פחות, הבנתי שלסחור כל יום לא עובד, ובגלל זה רוב הסוחרים היומיים, מי שסוחר יומי כן מפסיד כסף, אבל מי שמחכה בסבלנות, גם אם זה לוקח זמן, גם אם זה לשבת כל היום ככה, ולא לעשות כלום, מה זה משנה, אם בסופו של דבר יגיע היום שתצאו ברווח מטורף. זה מה שצריך להבין פה בעולם הזה, זה לא של תסחור יותר, תרוויח יותר, זה תחכה להזדמנות הנכונה, תרוויח בענק באותה הזדמנות, זה הכל. על זה השוק עובד, ועוד פעם, שיש לכם את הכלים להיות ראשונים לפני כולם, וואלה, מברוק לכם. וזהו חבר'ה, אז שמחתי מאוד שהייתם פה בלייבים, ובאמת, הצלחה ענקית למי שנרשם, אני רואה כבר אנשים רשמו בוואטסאפ, החבר'ה שאיתי, שעוזרים לי בהכשרות, הם כבר עונים לאנשים, אני גם עכשיו אתחיל לענות לאנשים, ואני אכתוב עכשיו לאחד בוואטסאפ, שהוא זכה, אני גם אעשה סרטון על זה, על הזוכה, בוואטסאפ הוא יקבל את ההודעה, אבל כולכם גם תראו מי זכה שקיבל את החודש חינם, וקיבל את ההכשרת בסיס חינם, אז תודה רבה לכם חברים, ונתראה בלייבים.